התחום מרתק ביותר בעולם היהודי הוא תשמישי קדושה ופריטי יהודייקה. מאז ומעולם יהודים מכל קצוות העולם, שומרי תורה ומצוות וכאלו שאינם, הבינו את המשמעות העמוקה של קדושת ספרי התורה, תפילין ומזוזות. היום יצאנו ללב ליבה של בני ברק לבקר במכונו של הרב לנקרי, מכון בית יוסף המתמחה במיוחד בכל אלו. בואו ניכנס. שלום הרב לנקרי. שלום עליכם, ברוכים הבאים. מה שלומך? ברוך השם. לפני שאנחנו מתחילים לדבר על כל העניין הזה של המזוזות, ספרי התורה והתפילין, נדבר קצת על המכון. לפני כמה שנים הוקם המכון? לפני כ-20 שנה, בשנת 68, כשהגענו לארץ, כבר היה התעניינות מאנשים מדרום אמריקה לברר איפה אפשר לרכוש תשמישי קדושה בכשרות. באותן התקופות היו הרבה דברים שנעשו מוצרים ממש פסולים, והם ביקשו ממני לתווך ביניהם לבין החנויות שמכרו. עברו כמה שנים והייתי נאלץ להפסיק קצת את הלימודים בכולל ולהתחיל להתעסק בצורה יותר ממשית, כדי שלכל אחד שמחפש דבר לכתחילה, דבר מבודר, יהיה לו את המקום איפה להשיג. בטח עם הניסיון הרב שלך במכון ובכלל בעצם ההתעסקות בכל העניין הזה של המזוזות, שמת לב שלמרות שיש מצווה לקרוא בספר תורה ולהניח תפילין, אנשים משתדלים לעשות את זה, אבל לא באותה מידה כמו שבכל בית יהודי היום תמצא מזוזה. איך אתה מסביר את הקטע הזה? מזוזה זו דבר מיוחד במינו, זה מצווה שכתוב בשולחן ערוך שאדם זוכה גם שתשמור עליו, גם תשמור על הבנים שלו. כולם רגילים שמתי שיש איזשהו אירוע חריג במשפחה או בקהילה, מיד בודקים את המזוזות, כי זה ברור לעם ישראל שמזוזה לא כשרה בבית, פירושו של דבר הידרדרות בביטחון. היום יש ביטוח לכל דבר. יש ביטוח רכב, יש ביטוח חיים, יש פנסיה ויש ביטוחים בלי סוף. והדבר הפשוט ביותר, מתנה כזאת גדולה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל, שזו מזוזה, שהוא אומר לנו, הנה תיקחו את זה, תשימו בדלתות, מזוזה כשרה, מזוזה מהודרת, ואני אשמור להם. הבטחה ברורה ומובטחת מהקדוש ברוך הוא במשך כל הדורות ממשה רבנו עד היום. זה באמת מביא אותי לשאלה הבאה, מה החשיבות להשקיע במזוזה כל כך הרבה כסף? בסופו של דבר מה שאנחנו עושים עם המזוזה, אנחנו מגלגלים אותה לתוך בית של מזוזה. הכשרות של המזוזה מותנית בצרור של כללים רחבים מאוד בשולחן ערוך ובתלמוד. ידוע בפי הסופרים והמתעסקים בעניין, שאומרים ש99% כשר זה 100% פסול. חייב להיות שמזוזה תמלא את הדרישות, נקרא לזה מינימליות של חז"ל. ההידור של המזוזה גם משפיע על עצם המצווה או על עצם השמירה בבית? בוודאי, יש להם הרבה דברים, הרבה פרטים בתוך המזוזה שהם פרטים נקודתיים דווקא לשמירה, כמו שכתוב על התגים, שזה נגד מזיקים, שם השם שכתוב מאחורי המזוזה, יש לזה משמעות. לפני כמה זמן היה פה מישהו שהיה לו בעיות בריאותיות ברגל, הוא היה הולך צולע קצת, והוא הביא את המזוזות לבדיקה, ובמילה שכתוב ונתתי עשב בשדך, היה כתוב עשב עם צדיק, במקום שין, שזה בעצם העצב שלו ברגל שהיה בזה בעיה. יש הרבה מקרים גם של אנשים שהיו חולי לב, שהיה במילה על לבבך ועל נפשך היה חסר. כתוב בספרים שמזוזה פסולה היא מזוזה שמזיקה לאדם, עדיף שלא היה. זאת אומרת, מי שיש לו רק מזוזה פסולה לשים בדלת, עדיף שלא ישים. בן אדם שמגיע ובעצם מתעניין איפה לקנות מזוזה, מה חשוב שהוא בעצם יבדוק? ואחרי שהוא כבר פנה, מה חשוב שהוא יבדוק בעצם המזוזה? ברור שכל הנושא של סופרים זה נאמנות. דרוש אומץ לב של הסופר, של המגיע, על אף שהוא גמר עבודה של שעות, ואם נפל עליו את החשש הכי קטן,
של כשרות, שהוא ידע להתנער מהספק הזה ולהגיד אני שם את זה בצד, זה פסול, אין לזה סיכוי. מה שאני ממליץ לכל מי שניגש לקנות או לרכוש, קודם כל ישנם מקומות שמטעם הרבנים נתנו על המקומות האלו הכשר. לא רק איזשהו מכתב המלצה שאיזה רב פעם עבר שם וראה את האנשים וראה את התהליך, אלא שיש מורי הוראה שקשורים למקום ונותנים את ההכשר של המקום באופן סדיר וקבוע, וגם עונים על השאלות והספקות שיש למגיעים ולסופרים. במידה ואין לו את האפשרות להגיע למקום כזה, אז שיגש לרב שהוא יכול לסמוך עליו בעיניים סגורות ולשאול אותו איפה אפשר לקנות דבר שהוא כשר ותואם את ההלכה. שאלה אישית, שאלה אחרונה, מה הביא אותך להיות מנהל של מכון בית יוסף? מה היו המניעים שלך עצמך? יש לי סיפוק מיוחד כאשר אנחנו רואים אנשים שהיו אמורים ליפול או להגיע למקומות שממש לא היה להם שום סיכוי להגיע למצוא דבר כשר, ואנחנו עזרנו והשתתפנו בלקרב אותם ולתת להם מוצר כשר. איפה רכשת את התפילין? אורך, זה סבא שלי זיכרונו לברכה, לפני יותר מ-20 וכמה. כמעט עוד מעט 30 שנה אולי. רכש לי לבר מצווה. מהבר מצווה יש לך את התפילין? כן, כן. אתה קשור אליהם? מאוד. מה אתה מרגיש לתפילין שלך? מה אני מרגיש אליהם? התקשר יומיומי. חלק ממני. הרי אני כותב מזוזה זו לשם קדושת מזוזה וכל האזכרות שבה לשם קדושת השם. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד ואהבת את. שלום. אפשר להפריע? בבקשה. אתה בעצם עכשיו התחלת לכתוב את המזוזה, שזה בעצם השלב הראשוני. כמה זמן לוקח לכתוב מזוזה? ישנן מזוזות יפות וישנן מזוזות שהן פחות יפות. המזוזות היפות והמהודרות נכתבות בכמה שעות, 3 וגם 4 שעות יכול להיות, אבל המזוזות הפחות יפות יכולות להיכתב יותר מהר. איך קובעים את המזוזה? את המזוזה יקבעו בכניסה הראשית של הבית, ובכל חדר וחדר בכניסה בצד ימין, בשליש העליון של הפתח. הברכה שצריך לברך זה ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קדישנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. וזה לפי מה שידוע לי, כן יש הבדל בין האשכנזים לספרדים. האשכנזים קובעים את המזוזה כך שהיא קצת מוטט באלכסון, אצל הספרדים היא עומדת ישר. איך אני יכול לבדוק, וכל כמה זמן אני צריך לבדוק בעצם שהמזוזה שלי לא פסולה מלכתחילה או נפסלה מהזמן? לפי ההלכה צריך לבדוק אותה פעמיים בשמיטה, כלומר פעמיים ב7 שנים. צריך להביא את המזוזה למגיע למקום מוסמך שעומד תחת הכשר, לבדוק את המזוזה עם פגעי הזמן או פסולים אחרים חס וחלילה לא נמצאים בה. הדברים הנפוצים בפסולים, במזוזות, זה התיישנות הכתב. גם לפעמים קורה שהמים מחלחלים פנימה ומוחקים את הכתב. מה הסיבה שאתה שם מזוזה על הדלת? מחברת אותנו לנשמה. אני מרגיש קשר לקדוש ברוך הוא. מגדיר אותנו כיהודים, וזה מחבר אותנו, מזכיר לנו כל הזמן להגיד תודה, מזכיר לנו להודות על מה יש לנו.